שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-19 למרץ 2016, שבת שלום לכולם. לפני שאנחנו מדברים על היום, בואו נדבר קצת על מחר. מחר נחגג יום האסטרולוגיה הבינלאומי, המון מזל טוב לאסטרולוגים ולאסטרולוגיה בעולם בכלל, ומי ייתן והשנה הבאה תהיה נפלאה. זה גם האקווינוקס, יום השוויון האביבי, היום שבו פחות או יותר היום והלילה שווים, ובעצם הימים מתחילים להתארך. זה גם הזמן שבו השמש תיכנס אל מזל תלה, המזל שמסמל את פרוץ האביב. ומחר הוא יום מאוד מיוחד מבחינה אנרגטית במובן הזה, וחשוב שבבוקר במיוחד, אבל לכל אורך היום, וגם החל מהיום בלילה, אפשר כבר לעשות התכווננות. ובאמת, כפי שהצמחים חוזרים וגדלים עכשיו, הכל חוזר ופורח, הגפן מתעורר מתרדמת החורף שלו, לקראת הענבים הבשלים האלה של סוף הקיץ, ככה גם אנחנו יכולים לטוע עכשיו את הזרעים שיבשילו לכדי פירות מתוקים בסוף הקיץ, ובאמת לאחל לעצמנו שככה יהיה בחיים שלנו. אז בואו נדבר על היום ספציפית. ירח באריה, הטרנזיט החשוב של היום הוא משולש לשבתאי אחר הצהריים. יש גם 150 לפלוטו ומשולש לאורנוס. מה כל זה אומר? היום הוא יום שאנחנו יכולים מאוד מאוד להנות בו, במיוחד בחברת משפחה, בחברת דמויות אחרות שמהוות תפקיד חשוב בחיים שלנו. אנחנו יכולים לפעול נכון בתוך המגבלות הקיימות, ובאמת להיות מוקירי תודה על הקיים ולעשות איתו דברים טובים. אנחנו גם יותר מאופקים ויותר אחראיים היום. העניין כדי לעבור את היום הזה באמת מיצוי חיובי שלו, זה גם לא להיות אובססיביים על דברים שהם לא נוחים או אי אפשר לדעת מתי לוותר, לא להיות קטנוניים מדי. ועדיין להישאר עצמכם. אז תודה שהקשבתם. שיתחיל לנו שבוע טוב, שיהיה לנו יום ראשון, יום אסטרולוגיה בינלאומי שמח, יום השוויון, והשמש נכנסת אל תלה עם פרוץ האביב. להתראות.